הנה, עכשיו שומעים אותי, מתח גבוה בחברת החשמל, העובדים מבטיחים להיאבק על הטבת חשמל חינם, רגע אחרי שיושב ראש החברה מתחייב לבטל אותה במסגרת רפורמה שהבטיחו לנו כבר 100 פעמים, אולי הפעם זה יקרה. בתוך חברת החשמל יש שינוי ארגוני עמוק, אנחנו ניפרד מהטבת החשמל. הכל בהסכמה גם עם העובדים כרגע? ביטול הטבת חשמל חינם? בסוף נצטרך להיכנס בחדר סגור לריב, כי יש גם עניין של תדמית, אנחנו רוצים להצטער יותר טוב בציבור. יש דברים של סמלים שאין ברירה, צריך להיפרד מהם, כי הם כבר הפכו לסמל. אוקיי, הנה יעקב דוידה, שלום. שלום וברכה. אז מה העובדים אומרים לרונטל בתגובה? אני אומר, מי שרוצה לנהל משא ומתן על דיונים על רפורמה, שלא יציר הצהרות, כמו שאנחנו לא מצהירים הצהרות, נחכה לדיונים. יכול להיות שבמהלך הדיונים כל הנושאים יעלו על השולחן. מי שרוצה לבטל את החשמל חינם לעובדי חברת חשמל, יצטרך לשלם על זה הרבה כסף. כדי לבטל את החשמל חינם צריך לזכור שהחשמל חינם מעוגן בחוק בשנת 2002. כן, אבל אתה יודע, גם אם הוא מעוגן בחוק, לא בטוח שהוא צודק, או יותר נכון עושה רושם שהוא לא צודק. בטח לא כשלציבור מעלים את המחירים. אתה יודע, אפילו לצורך הנראות, זה לא כל כך הוגן. למראית עין יכול להיות שאתה צודק, אבל אני חושב שההטבות במשק במדינת ישראל, אם הסתכלתי לפני חודש, אז גם בכנסת העלו את השכר ב1,000 שקל, לא ראיתי שמישהו יתקומם. אנחנו נהיה השניים. אם ובמידה יבוטלו כל ההטבות במשק מדינת ישראל ותתקבל החלטה, עובדי חברת חשמל לא יהיו חריגים. אני לא חושב שלקחת ולעשות עליהם על עובדי חברת חשמל ולדבר על חשמל חינם כשההתארגנות הפיננסית של חברת חשמל היא גרועה ביותר. כן, אבל לכם העובדים יש בזה חלק, הרי אתם אוכלים את הקופה, אתה יודע את זה. ממש לא, החשמל חינם הוא חלק מייצור החשמל, הוא לא אוכל את הקופה. לא, אבל אני מדבר על מענקי פרישה גבוהים, אני מדבר על כל מיני מענקים, על הטבות אחרות, מיליון ואחד דברים שעולים מיליארדים. על הטבות שנקנו בדין. אני חושב שגם עובדי הרשות הראשונה, הרשות השנייה, כל מי שנמצא היה מעדיף שיהיה לו ועד עובדים שדואג לאיתנות שלו, גם הפיננסית וגם לזכויות העובדים. אני לא חושב שיש בזה משהו פסול. השאלה איפה נגמרת האיתנות ומתחילה החזירות, אתה יודע. ממש לא. עובדי חברת חשמל נותנים שירות מצוין לאזרחי מדינת ישראל, עושים את זה ביום, בלילה, במלחמות. זה השירות הטוב שהם נותנים. אם תיקח את המדד בין מתן שירות, אתה תבין שעובדי חברת חשמל נמצאים בכל שעה, גם בזמן מלחמה, גם בדרום, גם בצפון, עושים את העבודה הנאמנה. ראיתי מה קרה כשיש מלחמות. אוקיי, יעקב דוד, אני אסתפק בזה, ומן הסתם עוד נדבר. תודה. 100%, תודה רבה לך. כן, עכשיו עידן גרינבאום איתנו, שלום. שלום, ערב טוב. כשמדברים על רפורמה, זה נוגע לכיס של כולנו, או שהכל עניינים פנימיים בחברת החשמל? קודם כל, שמדברים על רפורמה, מדברים על רפורמה, כי אני רוצה להזכיר לך שמדברים על הרפורמה הזאת מ-1996, אז כבר חגגו ליום הולדת 15, לכן אני לא הייתי עוצר את נשימתי בהמתנה לרפורמה הזאת. אוקיי, אבל בכל זאת, על מה הפעם מדברים? מדובר על אותה רפורמה שמדברים עליה כבר שנים, לקחת את חברת החשמל, להפריש, לפטר כל אחד מהכיוון שלו משהו כמו 2,000 עובדים, לפצל את חברת החשמל לכמה חברות בנות, להעביר את ניהול מערכת ייצור החשמל לגוף מחוץ לחברת החשמל, עוד כל מיני צעדים, כולל הצעד המאוד דרמטי שעליו דיבר היום יושב ראש חברת חשמל במסגרת הרפורמה הזאת של ויתור על החשמל חינם. אבל, תשמע, הרבה ממשלות התחלפו וקמו, ראשי ממשלה באו והלכו, וחברת החשמל לעולם נשארת. אבל כל זה אמור לעלות, אם יצא לפועל 6 מיליארד שקל. הם אמרו שזה ישתלם כי זה יחזיר את עצמו תוך כמה שנים. אם זה יצא לפועל והעלות היא של 6 מיליארד שקל, אז בוודאי שבסוף זה ישתלם, או כמובן יעלה הרבה מאוד כסף לשלם לעובדים שיפרשו מהחברה ל2,000 עובדים, הרי הם לא ישלחו אותם הביתה בלי שום דבר. תראה, בסוף צריך להבין, חברת החשמל חייבת היום משהו כמו 73 מיליארד שקלים, נושאת על הגב של החוב אדיר. מה זה חברת החשמל? זה אני ואתה, חברת חשמל בעלות של מדינת ישראל, בבעלות שלנו, אז איך שלא תסובב את זה, כל דבר טוב שיקרה לחברת חשמל הוא דבר טוב שיקרה גם לנו. והסוכריה לציבור, ביטול חשמל חינם, את זה מבטיח היום רונטל באופן מפורש, יושב ראש. אני נער הייתי וגם זקנתי, אני רק חסר לי דבר אחד באמירה היום של רונטל. אתה יודע, שרונטל, אם הוא שם על השולחן את האמירה הזאת ואומר חשמל חינם, אני רוצה לשמוע אותו אומר מה יקרה אם זה לא יהיה בשנה הבאה. האם אדון רונטל למשל ישים את המפתחות על השולחן וילך הביתה? אבל אף אחד לא עשה את זה ב17 שנים האחרונות. ספק
ספק גדול אם רונטל יעשה, זה ספק גדול אם גם מישהו יבטל לעובדים את החשמל. כן, ורונטל מבטיח לעשות את זה כבר ב-2013, העובדים מן הסתם עולים על בריקדות. עידן גרינבאום, תודה. תודה. טוב, יש לכם משימה בבית היום, סטטוס מיוחד בפייסבוק. האם אתם בעד ביטול ההטבה? תכתבו רק בעד. מי שחושב שמגיע לעובדי חברת חשמל ליהנות מזה שיכתוב נגד, יש כבר כמעט 400 אנשים שכתבו, בינתיים ספרנו 7 נגד, וכל השאר בעד. די כצפוי, נכון פרשנים? ליאת רון, אלדד תמיר, ערב טוב? ערב מצוין. למה את כל כך מחויכת? למה אני מחויכת? נו, זה לא מצחיק אותך כל הסיטואציה הזאת? למה מצחיק? אני גם רוצה חשמל חינם. גם אני רוצה חשמל את חינם. מקבלת עיתון חינם, את עובדת בגלובס, אז אז אולי שיבטלו לך את זה גם. תתפלא, אתה מכיר את זה? תתפלא. מה, באמת? משלמת על המנוי? כמו כולם. אוקיי, אז אבל אולי בוא נסתכל, אני יודע שרוב הציבור בעד, אני גם כתבתי שם שאני בעד ביטול ההטבה הזאת, אבל תסבירו לי, אולי מישהו ייקח את הצד של העובדים ויגיד לי למה כן מגיע להם אולי? יש מישהו שיכול להגן עליהם בסיטואציה הזאת? תראה, זה לא עניין של להגן עליהם. הוועד העובדים רוצה להגן על העובדים, וזה האינטרס שלו. אני לא חושב שזה נושא של ועד העובדים, זה נושא של חברה ממשלתית ששייכת למדינת ישראל. מה זה מדינת ישראל? זה אני ואתה ומשלמי המיסים. כן. ברגע שעובדי חברת חשמל לא משלמים החשמל, חסר כסף. מאיפה מגיע הכסף? מתקציב המדינה. זאת הבעיה. חברת חשמל נמצאת במשבר. להזכיר שמדובר בחברה גירעונית עם 70 מיליארד שקל. זאת הבעיה. פושטת רגל, חברה פושטת רגל. אני לא חושב שהיא פושטת רגל. מה זה 70 עם גירעון לא, כזה? הרבה חברות. בסדר, יש לה חוב, יש לה הכנסות. חוב קאט, אתה יודע. חוב קאט, היא יכולה לשלם אותו, אבל היא חייבת לעבור רפורמה. הפתרון בסופו של דבר, שרון, כולנו מכירים את זה, יתחיל פה מאבק. הפתרון הוא שהוועד יישב עם רונטל ולא יצירו הצהרות. אבל אם הם יקבלו משהו בתמורה שהוא שווה ערך הם לא יקבלו שום דבר. אם הם לא יקבלו את זה דרך הטבה, הם יקבלו את זה דרך מקום אחר. שרון, אתה יודע, אתה מכיר את האמרה כולנו נשב בחושך. אז כולנו נשב בחושך. אז מה כן אפשר לעשות? אי אפשר לעשות שום דבר. עופר עיני ייכנס לתמונה, ועד העובדים של חברת החשמל הוא ועד מאוד מאוד חזק. שלי יחימוביץ' יכולה, אתה יודע, להגיד לך כמה הוא חזק. לא יקרה שום דבר. אתה יודע מה? אולי זה יקרה בקצב של הרפורמה ברשות השידור. אתה יודע לאלוהים פתרונים מתי זה יקרה? זה לא יקרה, שלאף אחד לא תהיינה אשליות. אוקיי. אני יותר אופטימי. משפט אחד, כן? אתה אני אופטימי? חושב שחברת חשמל הגיעה למקום, אתה יודע, הרבה פעמים פותרים בעיות כמו עם הצוק הפיסקלי, כשאין ברירה, כולנו ברור שזה ייפטר. אותו דבר פה, יש בעיה אקוטית. אני בטוח שהעניין של הצוק הפיסקלי ייפטר. יש בעיות בחיים שאי אפשר לשים אותם או בצד. שאתה תלוי אחד ליד השני. גם כאן, חברת חשמל הגיעה היום למקום שחייבים לפתור את הבעיה, ויהיה לנו קצת חושך אולי, אבל בסוף זה ייפטר. אוקיי, אנחנו נמשיך כמובן לספור את הקולות, ועוד מעט נהיה איתכם שוב. נקנה נרות בינתיים. תודה. שלנו גם יוכל להשתתף בזה.